חבר הכנסת אמיר אוחנה, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, ובוקר טוב לצופים שלנו. טוב, יש לנו הרבה עניינים כמובן על הפרק, נגיע כמובן גם ל-NSO, וכהיותך שר הבט"פ לשעבר. אבל נתחיל כמובן עם דבריו של ראש הממשלה לשעבר נתניהו, אתמול שפרטום נרתם מחדש למאמצים, מאמצי ההסברה נגד הממשלה, פתאום שוב הקורונה, בתי החולים, אבל לא שמענו בשבועות האחרונים התבטאויות כאלה. אז יכול להיות שראש הממשלה בנט צודק, ונתניהו באמת היה עסוק בענייניו האישיים קודם כל, ההצהרה המשמעותית ביותר של נתניהו הייתה דווקא שלשום, לפני יומיים ואכן, אחרי תקופת מה של כמה ימים שלא היה ברור לאן העסק הולך וזה גם עורר איזושהי תסיסה בתוך הליכוד הוא הכריז, אנחנו כאן, אנחנו כאן כדי להישאר ואנחנו ניאבק בכל הכוח ולמאבק הזה יש, כמו שאת רואה, ביטוי בשטח גם בהכרזה אתמול ואני בטוח שעוד יבואו מאבקים קשים מאוד, שאנחנו נאבק בממשלה הכושלת הזאת, שאת רואה שסופרת את הנדבקים כבר ברבבות. אנחנו, אני זוכר, בשיא המגפה, כשעברנו את המספר עשרת אלפים, זה פתח מהדורות. טוב, צריך להגיד, וריאנטים אחרים. עכשיו אנחנו ב-70 אלף, אנחנו ב-60 אלף, וזה yeah, בימים אחרים, גם בעולם יש מספרים אחרים וזה לגמרי. וזה בימים אחרים, בימים בהם יש חיסונים, שמי הביא אותם? נתניהו. בימים בהם יש חיסונים, אצלנו לא היו חיסונים והגענו למספרים תראה, האלה. תראה, אומר ראש הממשלה בנט, אה, נתניהו חזר להפיץ היסטריה, זה מה שהוא טוב בו, מה אתה משאיר? אני חושב שבנט חי בתוך איזה בועה, הוא מנותק, הוא מנותק מעצמו, הוא מנותק מעמו, הוא איש ציבור בלי ציבור, כשהוא אה, לא רואה שבתי החולים בשיא התפוסה אי פעם, למעלה מ-800 חולים קשים, אה, וה, והמגפה משתוללת, ואין שום דבר שהממשלה עושה כדי לבלום את זה, אז הוא אומר על נתניהו שהוא מפיץ היסטריה, ההיסטריה ברחובות, הילדים כל הזמן בבידודים, יש משפחה עם ילדים ואני הורה לילדים שלא חוו את הדבר הזה, יוצאים מבידוד ונכנסים הכי לאורך yeah, אבל דווקא בגלל זה יש עכשיו מתווה חדש, מסודר, בדיקות בימי ראשון, ברביעי מבטלים בידודים. אין ספק בידודים. שכל מה שקורה בממשלה הזו הוא מאוד מסודר, הוא מאוד מאורגן, אנחנו רואים את זה, הציבור רואה yeah. את זה בוודאי גם ב... ערוץ הזה רואים את טוב, זה. טוב, בוא נדבר על הסרטון, כמו שאתה אומר, הסרטון הקודם של נתניהו, ראש הממשלה לשעבר. נתניהו, שאחרי שהמגעים לעסקת טיעון נכשלו עם מנדלבליט, אז הוא מצהיר שהוא יושב ראש הנהגת הליכוד, והוא לא הולך לשום מקום, אבל אם המגעים כן היו מבשילים, הוא היה עוזב, לא? את יודעת, זה די מדהים מה שאת אומרת. מה זה המגעים נכשלו? המגעים נכשלו כי נתניהו לא הסכים לקחת על עצמו את מה שהפרקליטות דורשת, שהוא יודה בדברים שהוא לא עשה ושהוא יישא קלון על גבו. אם כבר דבק קלון במישהו בפרשה הזו, זה ביועץ המשפטי לממשלה ובפרקליטות, ואנחנו רואים זאת יום-יום. הרי אה, אנחנו שומעים מה קורה בבית המשפט המחוזי בירושלים, אנחנו שומעים את העדים השקרנים שעולים לכאורה כעדי תביעה, אבל בסוף מתברר שהם פועלים יותר לטובת ההגנה. אנחנו רואים את ניר חפץ והעינויים שהוא עבר, אני הייתי בשב"כ בשנות האלפיים באינתיפאדה השנייה, אני לא זוכר עינויים כאלה כלפי מחבלים, אני מדבר על הרעבה, אני מדבר על מניעת שינה, אני מדבר על הפשפשים, אני מדבר על הסחיטה באיומים, על החיים האישיים, ראינו מה היה פה, וכל זה בשביל להוציא משהו, שאחר כך גם הוא לא עבירה, אבל נעשה את זה עבירה תקדימית ראשונית, כדי להזיז נתניהו. אני מניחה, זמננו קצר בשביל הדברים האלה. זו שחיתות שלטונית של המערכת המשפטית, זה ריקבון של המערכת המשפטית שהולך ונחשף בבית המשפט, ולכן הם רצו לעסקת טיעון. הם רצו שנתניהו סוף סוף ילך לדרכו. אבל גם נתניהו, נתניהו בשלבים מסוימים היה נראה מאוד קרוב להסכמה לעסקת טיעון. יכול להיות, אתה שימחת איתו? לא, קודם כל את קובעת את זה ואחרי שאתה יודע אם זה נכון, אז אני לא יודע אם זה נכון, אני חושב שבימים האלה... האינדיקציה שלנו היא שלא יצא סרטון כמו שיצא שלשום במשך כמה שבועות. בימים האלה, האם, כן, של המשא ומתן, הוא נועץ בעורכי דינו, ולכן אני לא חלק מהצוות... ובני משפחתו יכול להיות? מהצוות הזה של צוות הגנה, אני בטוח שגם בני משפחתו, זה הגיוני, זה סביר, אבל לא הייתי אז חלק ממנגנון קבלת החלטות. אני אמרתי כן את דעתי. שאנחנו איתו, צעדנו איתו דרך ארוכה ואנחנו נצעד איתו דרך ארוכה ואני מקווה שהוא יישאר. כן. ואני שמח שבסוף זה מה שקרה. טוב, תראה, שלשום הוא מוציא את הסרטון הזה, אבל בשבועות שקדמו לזה ישבו כאן באולפנים, למשל חבר הכנסת דוד ביטן, שדיבר בשמו של ישראל כץ, שיכול להרכיב ממשלה, שמענו גם מתחת לפני השטח את ניר ברקת, כבר אוסף פעילים ולא רק הם. יכול להיות שכבר אי אפשר לחזור אחורה מבחינת קרבות הירושה? לא, אני חושב שקודם שה... קודם כל, לא, לא אהבתי בלשון המעטה את הנושאים הללו. אני חושב שנתניהו הוא יושב ראש התנועה הנבחר שלנו. אני אומר את זה כי זה להבדיל מכל התנועות, כמעט כל התנועות האחרות אצלנו. 140 אלף מתפקדים בחרו בנתניהו לעמוד בראשות התנועה, ויש רק אדם אחד. שמוסמך לנהל משא ומתן בשם תנועת הליכוד, וקוראים לו בנימין נתניהו. אז מה אתה חושב על ההתנהלות הזאת של ניר ברקת, למשל, של חבר הכנסת ישראל כץ? קודם כל, שירח כל, שירח כל אחד רח... עושה כפי מיטב הבנתו ומיטב שיקוליו בפוליטיקה. אנחנו מפלגה חופשית, אנחנו מפלגה שבה אין דיקטטור שאם תיקח ימינה או שמאלה יכול להזיז אותך, אלא כאמור 140 אלף מתפקדים. <אח> אני חושב שזה לא הזמן לנהל קרבות ירושה, משום שלשמחתי אין גופה. מה, אבל תראה, יש, יש מי שטוען, גם בליכוד, למשל חבר הכנסת ביטן, שאם ישראל כץ היו עכשיו 90 ימים, הוא היה מרכיב ממשלה. אז מה אתם מעדיפים, להיות באופוזיציה ולתמוך בנתניהו, או להיות בממשלה, או שאין זאת איש כזה? אנחנו מעדיפים את התנועה הדמוקרטית שלנו, שבה אנחנו מחליטים מי יעמוד בראש התנועה, ולא, עם כל הכבוד, גדעון סער, נפתלי בנט, אביגדור ליברמן, או התקשורת. אנחנו בוחרים, כאן. ואנחנו יודעים גם למה אנחנו בוחרים, משום שנתניהו הוכיח בעשור הזה שהוא הביא את ישראל לשיאים כלכליים, מדיניים, ביטחוניים, רק בשנה האחרונה ארבעה הסכמי שלום עם מדינות ערב, בלי צורך לגרש אף אחד מביתו, מקום ראשון בעולם בחיסונים, זה, דבר שכל המדינות, זה יפגע בהם לטווח לא. הארוך בישראל כץ ובניר ברקת ההתנהלות? לא יודע, לא אני מחליט, מחליטים 140 אלף מפקדי את את הליכוד. אתה מכיר את ה-DNA האיגודי? הדין הליכודי, אה, נאמר כך, מאוד מאוד אה, אה, שומר על הבחירה שלו. מקום המדינה ועד היום, קום המדינה ועד היום, זה יותר מ-70 yeah. שנה, היו לליכוד ארבעה ראשים. בגין, שמיר, yeah. שרון, נתניהו. זה דבר מרשים, זה אחד מהנגדות yeah. הכוח בעיניי. ואני כל כך שמח שאנחנו ממשיכים ברוח הזאת. טוב, אחד הנושאים הכי חשובים בימים האחרונים מנסו, תראה, זה היה בתקופתך כשר הבט"פ. לא ידעת מה קורה במשטרה, לא ידעת, לא שמעת, לא, לא שהודיעו לך, אבל אולי שמעת על שימוש בפגסוס של נסו בשורות המשטרה. לא, א', התשובה היא לא, וכמו שזה היה בזמני, זה גם היה בזמנו של עמר בר וזה גם היה בזמנו של גלעד ארדן. זה, זה נכנס הרבה לפני זמני, לפי הפרסומים אה, בכל אופן. ולא לא, לא, לא הובא לידיעתי שיש איזשהו שימוש במערכת הזאת. כי תראה, אנחנו יודעים שפגסוס, לפחות לפי הפרסום של תומר גנון, שימש את המשטרה ואת אגף החקירות נגד מפגיני בלפור. אנחנו יודעים שהייתה לך מעורבות מאוד גדולה, יש מי שטוען שהתערבת בצורה אפילו די בוטה בהתנהלות המשטרה מול הת... מפגיני בלפור. התערבתי, ועוד איך, משום שההפגנות הללו מיררו את חייהם של אלפי אנשים שהיו שם, שגרו שם ושפנו אליי. אני מדבר על השכנים. ואת זוכרת את התמונות של אימא שמנסה להרדים את הילד שלה ושל זקן קשיש בן 80 שהגיע אליי ללשכתי, כן, עורך דין שלדעתי גם לא מצביע לנו אבל הוא אומר אני מעולם לא חוויתי ככה, אני לא יכול לחיות בביתי שלי אז בוודאי שרציתי לפעול אבל לא בדרך הזאת וממילא לא ידעתי על הכלי הזה ולא הפעלתי <אז> אתה <זה> מאמין <אז> שהמשטרה <זה> הפעילה <אז> את הכלי <אז> הזה <אז> נגד יש... מפגינים? התשובה היא שיש פער מאוד רציני, מאוד עמוק, בין מה שנטען בכתבה לבין מה שאומרת המשטרה. את הפער הזה צריך ליישב. איך מיישבים את הפער הזה? לא על ידי בדיקה שהיא בדיחה. שעליה הורה היועץ המשפטי לממשלה רק לגבי השנים 2021 ולא מהיום שהיא נכנסת למערכת אלא על ידי בדיקה חיצונית עצמאית בלתי תלויה שתבדוק את הכניסה של המערכת כן. למשטרה מי נתן את האישורים, מי נתן את ההיתרים, מה היה אופן ההפעלה וגם מניסיוני יש מעורבות גם של היועץ המשפטי לממשלה, כי המערכת, המערכת המשפט, המשטרתית לא מכניסה כלי כזה לשימוש בלי שהוא עובר היתרים משפטיים. זאת אומרת, אתה מעריך שהיועץ המשפטי לממשלה הכיר ש... את השימוש אני הזה בטוח, של... אני בטוח, אני בטוח בדבר הזה, ולכן זו בדיחה שהוא ממנה את המשנה שלו mm. לבדוק את המערכת, וגם רק בשנים 2020-2021. תראה, מה אתה חושב על ההתנהלות של שר הבט"פ הנוכחי, עומר בר-לב, שמיד הזדעק להגן על המשטרה? קודם כל, אני חושב שצריך לברר מהי האמת. אני חושב שהבירור הזה שנעשה הוא לא בירור, הוא לא בירור אמיתי, ולכן הגעתי השבוע לוועדת הבט"פ בכנסת וקראתי שם, ואני חושב שהדבר הזה תפס, זאת אומרת, היו לו הרבה הדים, הרבה הסכמה, קואליציה ואופוזיציה כאחד, לבדיקה חיצונית, עצמאית, בלתי תלויה. זו בדיקה אמיתית. אבל שר לביטחון פנים לא צריך להתייצב אוטומטית לצד המשטרה? ממש לא. אף שר לא צריך להתייצב אוטומטית לצד הגופים שעליהם ממונה אמרתי את זה כל הזמן, שר הוא לא יושב ראש ועד העובדים, שר הוא נאמן ציבור, הוא צריך לצאת לטובת הציבור. Mm -hmm. אם הגוף שתחתיו עושה אה, את מיטב הדברים למען הציבור, אז אין בעיה. אבל אם יש מקום לביקורת, ולפעמים okay. יש מקום לביקורת, צריך לעשות זאת, גם אני עשיתי זאת, גם כשר בת"פ וגם כשר משפטים. טוב, אני אשאל אותך כמה שאלות ממש לסיום. ניצב חכרוש, ראינו את הסרטון הזה שהתפרסם, ועדויות קצת סותרות אחר כך, גם סרטון נוסף שמתפרסם בימים האחרונים. ואנחנו מבינים שמכירי המשטרה הכירו את האירוע בזמן אמת. לא ידעת כלום? לא. כך אני גם שומע בכתבות האלה. הפעם הראשונה שנחשפתי לדבר הזה הוא בימים האחרונים, מהפרסומים. ולא, לא הכרתי את זה בזמן אמת. מה אתה חושב על זה? אני מבינה שאתה מכיר אותו. אני מכיר אותו, ואני חייב להגיד שאני גם מאוד מעריך אותו. חקור שהוא אחד השוטרים הוותיקים במשטרת ישראל, ולדעתי הוא הניצב הכי ותיק בסגל הפיקוד הכללי. יש לו הרבה זכויות. לפעמים אנחנו נוטים... לקחת קטע קטן ולמחוק את כל הזכויות, זכויות העבר. אז אני לא רוצה לעשות את זה, אבל זה נראה לא טוב. אז Murder, זה נראה לא שעדיין יש לו מקום בשורות המשטרה למרות האירוע הזה? אני מבין שיש בדיקה כרגע בראשותו של ניצב בדימוס אקסול, הוא יבדוק את הדברים. ויגיע למסקנות, אני אומר, זה נראה לא טוב. מה שראינו נראה לא טוב. טוב, ממש לסיום, היית גם שר המשפטים. מרים נאור הלכה השבוע לעולמה, ראינו את חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. אמנם אתמול הוא ניסה להסביר את עצמו ולהסביר שזה היה במסגרת ראיון, אבל מה חשבת על התנהלות הדברים? קודם כל אני רוצה להשתתף בצער המשפחה, אני גם מכיר את המשפחה, אני מכיר את הבן נפתלי, אני חבר שלו, וגם את הבעל, פרופ' נאור, וכמובן כל יתר המשפחה, אני משתתף בצער הייתי אתמול בהלוויה. זה לא סוד שיש לי הרבה הרבה תרעומת על מערכת המשפט והרבה מה לומר, ואני אומר זאת. אני מאלה שסבורים שכשאדם נפטר, אז אני כן מחזיק בעמדה שאחרי מות קדושים אמור, לא צריך להסכים עם כל העמדות, אבל יגיע הזמן לביקורת, זה לא עכשיו. השר לשעבר, לא חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה על כל התשובות. תודה רבה, אלכס.